היי, כאן מעיין. אני רוצה להגיד היום מזל טוב לילדה מאוד מיוחדת שחוגגת היום יום הולדת 11. זאת ילדה מאוד מאוד חכמה, עם לב רחב, ושתמיד משתתפת ולוקחת חלק ולא מפחדת להביע את דעתה, ופשוט תורמת לכולם, פשוט כיף איתה. מעבר לאינטליגנציה הריאלית שלה, שפשוט אין מה להגיד, שופעת לכל כיוון. לילדה הזאת קוראים יעלה. אני מקווה שאני מבטאת את זה נכון. יעלה, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, יום הולדת שמח. אני מאחלת לך שתבחרי בדרכים הנכונות, בגלל שאני יודעת שכל כיוון שתלכי אליו, את פשוט תצליחי בו. כי אני רואה איזו מוטיבציה יש לך ללמוד, ומעבר לזה שאת גאונה, ואת עובדת דברים באמת במהירות גבוהה מאוד. ויש לך לב רחב וטוב, זה מה שהכי חשוב. בגיל 11 אני פתחתי את ללי וירטואלי, והנה עכשיו את בת 11. אני פתחתי אותה עם עזרה מאבא שלי. אני תכנתתי את ה-HTML, אבא שלי עשה את השאר כשאני אמרתי לו מה לעשות. מה שאומר שכמו שאני התחלתי, גם את יכולה להתחיל. אני טוב לי כרגע במקום שאני נמצאת בו. אני מקווה שגם את נמצאת /תגיעי למקום שיהיה לך הכי טוב בו. שתצליחי בכל מה שתחליטי לעשות. וזהו, ואני רוצה לאחל לך יום הולדת שמח, ושתהני במסיבה. וזהו, ומזל טוב, ואני בטוחה שתצליחי בכל כיוון שתלכי אליו. להתראות.